היי, יש לי פה ארבעה גוזלים איתי. היי! אז אני בתוך החדר העבודה שלי שעשיתי לו ממש שינוי רציני, כי עשיתי כזה ספוט לפודקאסט וזה, וכאילו עשיתי פה ארגון מחדש. יש לי כאן את האלקס דרורס שלי, האייקונים האגדים, עם כל האחסון של האיפור שלי. לאחרונה הוצאתי באמת את כל המייקאפים וכל מה שהיה לא טוב זרקתי, וכל מה שהיה טוב שמתי במקרר כדי ש... ישמור עליהם, הרבה שאלו אותי למה, פשוט איפור מתקלקל בחום והחדר הזה נהיה מאוד מאוד חם. יש פה איפור שאיתי שנים, 15. ואי אפשר להשתמש בזה, וזה סתם עושה לי ברדק בחיים, ואני ככה באווירה של שנה חדשה, ולנקות ולסדר, זה קורה. והכל? והכל. והכל. אז אמרנו שאנחנו היום נעשה ביחד סידור של כל הדברים האלה. יש לנו פה שקית אחת. שזה יהיה שקית לפח, זה שקית שיהיה לתת לאנשים, זאת אומרת אם יש פה מוצרים שהם באמת טובים או חדשים או סגורים, אני קודם כל אתן לאנשים קרובים אליי בחיים לבחור אם הם רוצים משהו מהשקית, ומה שלא אנחנו נתרום. אתם יודעים איפה תורמים איפור? למי תורמים? לא, מי? אז יש מקלטים כאלה של נשים שאין להם איפה לגור, ואז אפשר לתרום להם בגדים ואיפור ודברים כאלה, אז רק מה שארוז וסגור וטוב אפשר לתרום. אני! אז מה שהולך לקרות עכשיו זה אני הולכת לתת לכל ילד איזשהו סלסלה או משהו כזה, ואז אני הולכת, כאילו בהתאם לגיל פה, לתת לכל אחד משימה. אז ליה, המשימה שלך היא כזאת, את מקבלת קודם כל את האפרונות. אני רוצה שכל איפרון, אוקיי, יש פה מלא אפרונות איפור, כל איפרון, את הולכת קודם כל לצייר פס על היד, לראות אם זה עדיין מצייר טוב או לא, אוקיי? זה הסינון הראשוני. בדיוק, מה שלא מצייר טוב או מה שיבש או משהו כזה, ישר הולך בשקית של הפח. אריה, את הולכת לעשות את אותו דבר עם האפרונות לשפתיים. אז לך יש אפרונות עיניים ולך יש אפרונות שפתיים. לפי את עומדת עם השקית הזאת. מה שאני הולכת לעשות זה נגיד עם הקונסילרים, אני הולכת להסתכל, נגיד מה שבאמת כבר כמעט גמור, ואני יודעת שזה אצלי כבר יותר מדי זמן במגירה, אני הולכת לזרוק. אני אעשה את הסינון הזה. ואימנואל מחזיק לי באמת את השקית של פח, וסופיה מחזיקה לי את השקית של לתת או תרומה. אז מה שיש לי לתת או תרומה, בואו נראה אם יש פה משהו שחדש לגמרי, זה חדש לגמרי, לא. אני לא משתמשת בזה, וזה כבר יותר מדי זמן במגירה, זה אנחנו נזרוק. אני יודעת שזה חבל, זה נראה לכם כאילו במצב מעולה, אבל פשוט אסור לתרום דברים שפתוחים, כאילו חלילה שמישהי לא תקבל גם דלקת מדברים כאלה. אז זה לצערי גם כך. אני רוצה להגיע למצב שיש לי פה אך ורק את הדברים שאני באמת אוהבת ובאמת משתמשת בהם. מאם, זה כל שניה נשבר. מעולה, פח. זה, אני רוצה שתראו, הוא חדש באריזה עדיין, אבל בגלל שהוא המון המון זמן שוכב לי פה, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל החומר בפנים כבר לא טוב. אז למרות שהוא חדש והכל, אני לא הולכת לתרום אותו, הוא הולך לפח. וואו, זה של ארמני, וזה חדש לגמרי. אני שמה את זה כאילו בשקית תרומה, בטוח אחד מהחברים שלי ירצו את זה. יואו, רגע, היה לי רעיון. אולי לפני שאני גם אתרום את הכל, אז אני אעשה כאילו הגרלות. יש פה דברים ממש טובים, נגיד, הנה, למה עלה לי בראש? כי בדיוק מצאתי כזה אודם של איב סן לורן חדש באריזה. זה חדש? חבל, אולי אני אגריל לכם את זה גם, תראו, מהמם. זה נגיד היה חדש לגמרי, פתחתי אותו. כל החומר שבפנים פשוט התנתק, זה אומר שזה ישן וזה יבש וזה לא טוב, זה לפח. שנייה, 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 תראו. צריך שקית שיהיה רק מוצרים של מק, כי מק עושים עניין מחזור. מום, זה למק. זה למק. אז כל המוצרים הישנים שלי של מק אני שמה פה, כשאתם בעצם מחזירים דברים למק, אז נדמה לי שישה מוצרים נותנים להם, אפשר לבחור נגיד ליפסטיק או צללית מתנה, משהו כזה. אני לא רוצה למלא את זה, אבל פשוט אני מעדיפה באמת למחזר, אז אני אחזיר את הכל למק. אתם רואים? יש לי אחד מלא כזה בכל הרטרומטים האלה של מק. אמנם הם מהממים ואני אוהבת אותם, אני לא כל כך משתמשת בהם. השיקו את זה הרבה לפני הקורונה, והקורונה זה כבר 3 שנים, אז יש לי אותם באמת יותר מדי זמן. וליקוויד ליפסטיק זה משהו שבאמת צובר המון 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 חיידקים. אז לצערי כל אלה... כל אלה הולכים, זה מטורף. זה לא לפעמים מאוד. אני יודעת, זה כאילו זה קשוח, אבל... הכמויות שיש פה. מנמן, כל אלה הולכים בשקית של מק. אתם לא מאמינים מה קרה לי. הכל. מכל האודם סגור מהיד שלי. מהיד שלי. תהפכי אותה רגע.
טוב, כנל לגבי גלוסים של מק, יש לי פה מלא גלוסים. אני כאילו מתלבטת, מה לעשות? יש לי פה מלא גלוסים. בגדול עם הגלוסים אני הולכת פשוט לעבור עכשיו אחד אחד, לראות שהם באמת במצב טוב. זה לדעתי אף פעם לא השתמשתי בו, והוא באמת צבע יפה, אז אני אשמור אותו. Do you guys remember the name of my like favorite? I know, yummy. Yummy. Candy? Candy yummy. Yum yum. Candy yum yum. I love candy yum yum. We are saving that one. Oh my god, זה כאילו רואים שהוא כבר לא טוב, אתם רואים? מומי, זה אני יודע. אלה האריזה מהממת. Oh my god. זה נגיד, אני אשמור כי אני יודעת שהבנות שלי ירצו לשחק עם זה. נכון. ברור. מה זה? I know, oh my god, איזה קולקציה מהממת זה היה של פעם. אבל זה לא טוב. וואי, יש לי איזה שנים, אבל אני אזרוק את זה, זה כזה, זה, אה, אני אוהבת את זה, אני לא בא לי לזרוק אותך. הנה, זה חייב ללכת לפח, תראו את זה. מה זה? מה זה? It's Ursula from the Little Mermaid. And it's a sleep mask, כיסוי עיניים. Three-piece face mask, Disney collection. Lashy. I have an idea. No, yeah. Today? No, I was thinking, אפשר לקחת את זה איתנו לטיול שלנו בחול ולעשות את זה כאילו בחול. מה אתם אומרות? יו, כמה מייקאפים. חדש. מאם, לא הבנתי מה ההבדל בין מייקאפ ל... ל? מייקאפ בעברית ומייקאפ באנגלית. מה ההבדל? מייקאפ שאת אמרת, או, מלא מייקאפ. נכון, ויש הבדל. זה לא מייקאפ. נכון, יש הבדל באנגלית ובעברית במילה מייקאפ. In English, when we say makeup, we mean all of this is makeup. In Hebrew, when people say makeup, הם מתכוונים לזה, which is foundation. המילה האמיתית בעברית, קוראים לזה איפור בסיס. מה חיים? נגמרתי לסדר את הכל. נגמרת לסדר? כל הכבוד. אני נגמרת. יו, Skin Refine Zone Treatment. אני אוהבת את זה, רגע. תרומה. Hair Mascara, תרומה. תרומה. למה דבר מלא? רוצות כזה? כן! זה יפה. ויש לזה טעם טעים. את כל הפלטות הוצאנו החוצה והם עושים לי עכשיו חלוקה לפי מידות, לפי גדלים. לדעתי לא יהיו פלטות שאני אזרוק כי אני מאוד אוהבת פלטות. בינתיים ככה נראה החדר. אני הולכת להעביר וי של כל המגירות, לנקות אותם, לסדר אותם. יש לי מלא ריסים פה ופה, אני הולכת לאחד ביניהם. נעשה כזה מגירה אחת למטה, רק ריסים ומעגלי ריסים. המטרה שלי, נראה אם אני אצליח, זה יהיה מאוד קשה, זה לצמצם את השלישייה. תזכרו שפעם היו לי 4 כאלה, ואז צמצמתי ל3, אני רוצה עכשיו לצמצם ל2, ושאחד יהיה כאילו מקום פנוי לכל הציוד צילום שלי ומסמכים ודברים כאלה, אז בואו נקווה שאני אצליח. זה יהיה מאוד קשה לצמצם את הכל, אבל בגלל זה אנחנו גם באמת זורקים ותרומים הרבה היום. טוב, אני לא צוחקת, עברו איזה 3 שעות. הילדים מאוד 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 עזרו, אבל באיזשהו שלב הם כבר איבדו סבלנות, אני מבינה אותם. ובואו תראו את התוצאה הסופית. אני פשוט בהלם. כמה אני מוסרת, כמה אני זורקת, ועדיין כמה נשאר. יש דברים שאני פשוט לא מסוגלת לתת, כי נכון אמרתי לכם האודמים של מק, לא יודעת, אני, there's something so satisfying עם זה שכאילו זה מלא ויש לי אותם. אני לא באמת אשתמש בהם, אבל תראו, הם פה, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה לתת אותם, אני כאילו, זה הקולקציה, אני לא יכולה. אני אראה לכם קודם כל את הכמות שיוצאת מכאן. אז אלו בעצם 2 שקיות של דברים ממש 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 טובים, ושלא היה בהם שימוש, ושאני יכולה לגריל, סלש לתרום, סלש... לשאול את החברים שלי מה הם רוצים. אז נראה לי קודם כל אני אתחיל בזה שאני אתן באמת לחברים שלי כזה לקחת את מה שהם רוצים מפה. יהיו הגרלות בדוק, בטיק טוק, באינסטגרם. זה השקית של הדברים שהולכים לפח. נטשו אותי באמצע! והשקית האחרונה, תקלטו מה קורה פה. זה, כל זה רק מה. פלטות, פיקס פלסים כבר לא טובים, כל מיני דברים שכבר באמת דביקים לי בחוץ ולא בא לי לגעת בהם. עכשיו אני בטוחה שאתם רוצים הצצה
למגירות, לראות מה נשאר אחרי שכל החדר הזה יהיה גם מוכן. אני אעשה לכם סיור חדר. הנה הצצה קטנה. פריימרים, קונסילרים, יש לנו פה פודרות. זה משהו שיכול להישאר כאילו די הרבה זמן במגירה, ולכן אני חושבת שזרקתי רק איזה פודרה אחת או שניים שפשוט ממש לא אהבתי אותה. פה יש היילייטרים נוזליים ודברים קרמיים, שם מאחורה כזה לגוף כזה, אבל אתם רואים, ממש צמצמתי. ברונזרים, שימרים, כאילו תראו כמה יש לי, זה פשוט מטורף, אבל אני באמת באמת משתמשת, כאילו כל מה שפה אני באמת משתמשת בהם. אני ממש גאה בעצמי, כי אהבתי מלא סמקים ולדעתי זאת הצלחה. אודמים אהבתי אני חושבת הכי הרבה, אז בסוף נשארתי באמת רק עם אלה. דברים שאני באמת אוהבת ומשתמשת הם פה, וכל מיני גלוסים שפשוט באמת אני רוצה כאילו להשתמש בהם, אז השארתי, אבל יש לי מגירה אחת של שפתיים, חוץ מזה, זה סתם בשביל, כי אני לא יכולה לזרוק את זה. כאן זה כל מיני מוצרים שהם עדיין באריזה, אבל שלא רציתי לתת. נגיד אם תבוא אליי חברה או משהו כזה, וכאילו שיהיה לי כזה מה לתת מתנות, אני אוהבת שיש לי. מגירת ריסים. כאן יש לנו אפרונות, כאילו כל מה שקשור לעיניים וזה, למרות שהאפרונות שפתיים הם גם פה, אבל אפרונות וזה, תקשיבו, אתם לא מבינים איזה צמצום, זה כאילו נראה מטורף, אבל וואו, אהבתי מלא מלא מלא. טולס, גבות, יש לנו פה את כל השימרים והפקות וקרמים, זה דברים שאתם יודעים בדרך כלל יותר ללוקים היותר מעניינים שאני עושה. מלא צלליות בודדות שאני אוהבת ואני אף פעם לא מעיפה אותן, אני פשוט נורא אוהבת אותן. ומפה כבר מתחיל כזה פלטות, אז פה יש פלטות קטנות, פה יש פלטות בינוניות, ופה זה כבר הפלטות הגדולות יותר, אז הכל כזה מסודר נורא נורא יפה. כמו שאתם יכולים לראות, כן, הכי טוב שאכלתי כאילו בשביל שהכל גם ייסגר. פה זה הפלטות באמת נורא נורא גדולות, כאילו אני בשוק, זה כאילו הגעתי לשניים. אני יודעת יהיו הרבה שיסתכלו על הסרטון הזה ויגידו אשלי איזה כמה כמויות, אבל תבינו שהיה לי כאילו פי שתיים מזה, גם כי אני באמת קונה הרבה איפור, אבל גם כי לאורך השנים באמת שולחים לי, אתם יודעים, השקות וזה, אז שולחים לי המון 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 מוצרים. אני ממש שמחה, כי כל זה אתם רואים ריק ריק ריק, אז את כל הדבר הזה אני בעצם יכולה למלא ב... הנה, בדברים כאלה כמו מסמכים, דברים שכזה סתם יושבים לי על השולחן עבודה, אני יכולה כזה יותר לסדר את החדר. אם אתם רוצים באמת לראות סיור חדר כמו שצריך, או אתם רוצים שאני אעשה סרטון יהודי להראות לכם באמת יותר על מוצרים שהחלטתי להשאיר ולהגיד לכם למה, כי זה בדרך כלל מוצרים שאני אוהבת, או אם מעניין אתכם גם לדעת מה המוצרים שאני זורקת או מוסרת, אז גם תרשמו לי למטה בתגובות, ומהסרטון הזה נוכל להוציא עוד מלא סרטונים. I love you guys, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.